שלפני כחצי שנה חברת MSM היו הראשונים להפיק את הכנס הראשון שעסק בפתרונות חדשניים להתמודד עם המציאות החדשה שבה נסגרו אולמות האירועים. כל מה שהכרנו השתנה. כל העולם הזה התהפך עלינו, ומאז עשינו עשרות אירועים, מאולפן שקוף ובכל הפלטפורמות, זום, וויבקס, טימס, זאת אומרת, כל מה שקיים, זה עולם שכולו מושתת על טכנולוגיה. להזדמנות. יש כאן באמת התפתחויות אדירות שלא יבואו על חשבון המפגש החברתי של כולנו, כי אנחנו חיה חברתית שאוהבת את החום האנושי ויש לזה המון ערכים משל עצמה, ואני מאוד מקווה שנחזור לזה בהקדם האפשרי.